קודם כל אני אגיד לכם משהו על מוזיקה. החוק הכי חשוב במוזיקה, ושצריך לזכור אותו, זה שאין חוקים. הדברים הבטולים הראשונים שאתם עושים עכשיו ואתם תעשו, וכל הסקיצות שלכם האלה, יכול להיות שזה הלהיט הבא של העולם. כי אתם ניגשים לזה נקי, בלי דעות קדומות, בלי פחד, בלי חוקים. ובעצם משם נוצר הלהיט. יש כאן איזה משהו מאוד מאוד עצל, שאתה מסתמך על הרדיו. אני אכלתי אבנים וביצים הרבה שנים בכל ישראל, לפעתי מול קהל זהום, שלא סבל אותי, ועד שהגעתי לרדיו. ההסתמכות על הרשת זה הסתמכות מאוד מסוכנת, היא גם ריסקית, אתה גם נבלע בין מיליוני אנשים, וגם אתה חייב לפגוש קהל בסוף. יש לי תמיד ויכוחים שאומן צריך לפגוש קהל בסוף. זה שילוב מנצח של גלגלץ ושטח, זה להיט מדינה. אם אתה רק בגלגלץ, זה לא להיט מדינה. אצלי האולפן הוא דרך אגב הוא בבית. אני ממליץ לכולם שיהיה איזה לפטופ ליד עם קיובייס או אולפן בבית, תמיד. אל תרחיק אותו אולפן מהאזור שלכם. כי רעיונות מגיעים ברגעים הכי הזויים שיש. הדור הזה זה דור נורא עצלן. יש לו יחצנים ומפיקים ואין לו עדיין את התוכן. והוא לא הולך לארץ, אני רואה אין הרבה הופעות. תמיד תראי שוב את ברי ושוב את... ואמנים צעירים צריכים היום ללכת ולעשות את דרך אמיתית בכל הארץ. וחבל זה לא קורה. קודם כל, הדבר הכי חשוב בעולם, מעבר לזה שאתם עושים מוזיקה, זה שיהיה לכם אחלה רשתות. אתם חייבים להיות ברשת ביג טיים, אבל צריך לדעת גם איך להיות ברשת. ואיפה לשים את הכסף על הבוסטים, ואיך לדחוף, ואיך למנף את כל הדבר הזה. כי לעשות מוזיקה טובה זה לא מספיק. צריך להגיע איתה למקומות. היום עם מוזיקה סבבה, עם אחלה סרטון ויראלי, אפשר להגיע עד החתמה של אוניברסל. יש הרבה אומנים, בעיקר אומנים ישראלים, ששמים רק את השיר עם וידאו סטטי. אפשר לראות גם לפי מספרי צפיות, זה לא עובד אותו דבר, זה עובד. המלצה אחת היא לשים במקום תמונה סטטית, לשים לדוגמה ליריקס. לעשות איזשהו משהו שלא עולה הרבה כסף, אולי איזושהי הפקה יצירתית חמודה ששמה גם את הליריקס, ואז יש טיפה יותר אינגייג'מנט, ומדי פעם הדברים האלה גם הופכים לוויראליים ובגלל היצירתיות שלהם וכאלה. אם לא ידעתם את זה, 80% מהבעיות במיקס זה הבאס. שמתם את הטרק, שיר, מה שזה לא יהיה, יש לכם בעיה, לא שומעים טוב, תורידו את הבאס לגמרי, למטה, אפס. שומעים את כל הערוצים, תתחילו לטפס איתו למעלה, לאט לאט. לאט לאט. עוד המלצה, כולכם אני מתאר לעצמי עובדים בחדרים קטנים, נכון? חדר קטן זה בעיה. 190 מרץ יש לכם בעיה בדוק, בלי לראות את החדר אני אומר. בגלל זה להפסות מיקס בווליום נמוך, בווליום אחיד. אלה טיפים למיקס מבחינתי, שאם מישהו היה אומר לי אותם לפני 20 שנה, החיים שלי יהיו הרבה יותר טובים היום. רק מהערוצים שנמצאים פה, עם כמה מיוטים טובים, לסגור את זה ולראות מה המינימום שאפשר, המילים יקבלו יותר נוכחות. צריך לדעת לפרק שיר, צריך לדעת מתי זה טוב. שזה טוב, זה חד משמעי, כאילו אי אפשר להתווכח עם זה. כשכותבים בהתחלה הרבה, כותבים קודם כל מהר, יש בית פצצה, אז אומרים, טוב, בוא נכתוב כבר פזמון שיגמר השיר, כבר יש בית מגניב, ואז כותבים פזמון פחות טוב מהבית, ואסור שיקרה דבר כזה, שפזמון יהיה פחות טוב מהבית. אם הצלחת להביא איזה פרזה יפה, יאללה בוא נסיים את השיר, כי יש את הפרזה, היא לא מחזיקה את כל השיר, היא לא יכולה.